כן, גבירותיי ורבותיי, אני אומר גבירותיי ורבותיי כל כך הרבה כי אני בהלב. זה יעבור. חג פורים, ואני החלטתי שבשבוע הבא אנחנו נגיש את עצמנו פעמיים. אני רוצה לחלק את עצמי שאני אהיה לכולם. מה אפשר לעשות בנושא הזה, קליוסטרו? ניסור קליל. ניסור קליל. אגב, אני פחדתי שלא תצאי משם, אבל הצלחת פשוט. הודיני קטנה. כל הכבוד לך, טלי, אני הייתי בפאניקה, אני לא עזרתי לה, לא עשיתי כלום, המפתחות היו שם, שלא תחשבו שרים איתי. אוקיי, בבקשה, גבירותיי ורבותיי, תנו לנו איזה מוזיקה מפחידה או אידיוטית או משהו כזה. הייתי פותח. כמה אני נהנה. מה זה? מה זה? רגע, אני לא רואה כלום. Oh my God. אני הולך להקיד, להתראות. איי, אביטל. שלי, מה אתם עושים? מה קורה? איי, מה קורה? לא. איי, נדמה לכם שזה לא כואב. זה כואב! זה כואב! אומייגוד! אלוהי! יפסה! אוי! מה? אוי! אוי! אוי, אני מתגעגע. מה עשית לי בדיוק? אני לא יכול. אין ברירה. איפה הרגליים שלי? Oh my God. איפה הרגליים? אוי, גבירותיי ורבותיי. מה אני אגיד לכם, אנחנו נתראה עם להקת משינה עוד מעט. נתראות בכל טוב. ביי, נורא נהניתי. איפה הרגליים שלי שלם? תביאי לי את הרגליים! תני לי את הרגליים שלי! זה לא פייר, גבירותיי ורבותיי, פרסומות או משהו לדעתי, לא? אני חושב שהם הצינו את עצמנו. הכל!